דובר משרד החוץ האמריקני אישר לפני שעה קלה כי שר החוץ האמריקני, הדוקטור הנרי קיסינג'ר, נפגש עם שר החוץ אבא אבן. הפגישה נמשכה 40 דקות, אבל הדובר סירב למסור פרטים נוספים על הפגישה שהתקיימה היום בסטייט דיפרטמנט. בתשובה לשאלה, אמר הדובר כי לנוכח המצב אפשר שיהיו פגישות אישיות נוספות בין קיסינג'ר לבין אבן. הדובר איננו מצפה לפגישה בין מר אבן לבין הנשיא ניקסון. הדובר אמר עוד כי לפי שעה לא נקבעו פגישות אישיות בין קיסינג'ר לבין שר החוץ המצרי זיית. הסטייט דיפרטמנט הגיב גם לראשונה לפני שעה קלה על הידיעות בדבר מעורבות ירדנית במלחמה. הדובר הביע צער חמור על כך, וההתחייבות של ירדן להשתלב במלחמה עלולה להאריך את המלחמה, וזאת שעה שארצות הברית עושה מאמצים דיפלומטיים להפסיקה. פקידים אמריקניים הוסיפו בקשר לכך כי לארצות הברית היו מגעים בימים האחרונים עם ממשלת רבת עמון בנושא זה. בפתח דבריו חזר דובר הסטייט דיפרטמנט והכחיש נמרצות את הידיעות המופצות בידי הערבים על מעורבות אמריקנית צבאית במלחמה. הדובר אמר, ידיעות אלה מזכירות לנו את השקר הגדול שהפיצו הערבים במלחמת 67 בעניין המעורבות האמריקנית. החשש זו התייחסה היום לשתי ידיעות שהופצו בידי הערבים. האחת, שמטוס חיל האוויר האמריקני היה מעורב במלחמה בסוריה, והידיעה האחרת, שמטוס פנטום נושא סימנים אמריקניים ובו טייס אמריקני נורה מעל דמשק. אשר למגעים עם ערב הסעודית, אין שום איום של ערב הסעודית כלפי ארצות הברית לנתק את היחסים, וכי ערב הסעודית איננה מאיימת להפסיק את הספקת הנפט לארצות הברית. ובעניין הרכבת האווירית הסובייטית, הרכבת הזו נמשכת באופן די ניכר, אמר דובר הסטייט דיפרטמנט, ואם תימשך, הוסיף, עלול הדבר להציב קשיים גדולים. שאלה, מהו סוג הציוד הצבאי הסובייטי ברכבת זו? תשובה, לא אגיב על כך. עד כאן, מוושינגטון.